אנחנו שבוע אחרי, כמעט שבוע, שישה ימים, אחרי המרוץ הלילה של תל אביב. וכפי שראיתם במרוץ, אני מתחתי, סלש, קראתי קצת את ההמסטריק שלי ברגל ימין. ועכשיו אני מנסה לשקם את הפציעה הזאת כדי שנוכל לחזור לרוץ. יש כמה דברים שצריך לזכור כשעושים את זה וכמה טעויות שעשיתי. קודם כל לא למתוח, לא לנסות לעשות מתיחות לשריר, כי זה רק קורע את השריר יותר. משהו שעשיתי בטעות ומרגישים את זה, זה כואב נורא כשמנסים למתוח. הדבר שני, לא לעשות מסאז'ים, גם משהו שעשיתי מיד, כי מסאז'ים רק מחריפים את הפצע, צריך לתת לפצע. יש בעצם קריאה בתוך השריר, אפילו יורד דם בפנים, לא שאפשר לראות את זה מבחוץ, אבל מרגישים כמו גודש כזה, כמו אזור נפוח באזור של השריר, שבישיבה על משטח קשה, ממש כמו ספסל, אז ממש מרגישים יותר. ואחרי כמה ימים של מנוחה צריך להתחיל לעשות שיקום בחיזוק של השריר, משהו שמצאתי שלא מפריע לי לכאבים, ורכיבה לאופניים, ממש עוזר לי. היום זה יום השלישי של הרכיבה כבר. התחלתי כבר שלושה ימים קודם לבצע כל מיני רכיבות קלות בלבד, רק כדי לאפשר לשריר להתחזק ולחזור לעצמו. אז היום נעשה רכיבה קצת יותר מאומצת. אני פה באופניים על זוויפט, ננסה לחפש איזו רכיבה נעימה שתאפשר קצת מאמץ, קצת לעלות את הדופק. אני לא רוצה שהפציעה הזאת תשפיע על הכושר האירובי שהצלחתי להגיע אליו במאמץ רב. בוא נראה איזה גרופ רייד יש. 40 דקות. טוב, אז מה שבחרנו לעשות זה אימון קבוצתי, 31 דקות, 2 דקות על 205, 31 דקות על 180 ואט. אנחנו עכשיו ב-4 דקות חימום, אחרי זה 3 דקות קול דאון. שעה 31 דקות, 180 ואט. כ-5 דקות לפני סיום ה-180 ואט. אזור זון 2 כל הדרך, מ-24, מ-28. אחלה של אימון. נרד מהאופניים כשזה מסתיים. כשזה יסתיים, נרד מהאופניים ונראה איך הרגליים מרגישות. אולי אפשר להחליף לנעליים ולנסות סוף סוף איזה הליכה ריצה כזאת. נראה איך זה ירגיש, אם אפשר כבר אחרי כמעט שבוע. טוב, רגליים מרגישות טוב, אז נראה לי אני אחליף את מכנסיים ונעליים ויצא לסיבוב קל ונראה איך זה משפיע לי על הרגליים. עדיין יש נוקשות בניסיון לבצע מתיחה לשריר, אז אני מניח שמן הסתם עדיין לא עברתי לגמרי. אבל חלק מהתרגילים והאימון זה כדי לבצע שיקום מהיר יותר לשריר, ועדיין לשמור על איזושהי מידה של כושר
הגוף. בהחלט מרגיש נוקשות בשריר. אין לזה עוד קצת זמן, אולי זה ישתחרר. אני מתחיל להרגיש כאב, אני אפסיק. לא, זה כואב. אי אפשר. מוקדם מדי. טוב, נצטרך לחכות עוד קצת עד שזה יחלים. ולא נרוץ היום. נזכור את המוזיקה. לא עובד. לא עובד היום הריצה. אני מרגיש שהשריר עדיין מתחיל להראות סימנים של כאב בזמן מאמץ. קשה לו עדיין. בעיקר, לדעתי זה קורה, בזמן האימפקט ברצפה מתחת לגוף, שאז בעצם הגלוץ עובדים הכי הכוח שלהם, הם הכי הרבה מתכווצים, וזה מושך כנראה את ההמסטרינג, ובגלל שהוא לא התאחה לגמרי, אני מרגיש את הקריאה, את הקרעים שיש בתוך השריר, וזה מה שמכאיב או מציק. אז לפני שזה באמת יכאיב, כל זמן שזה רק מציק, עדיף לא לעשות את זה, ולהמשיך לעשות תגילי קרקע וחיזוק ואופניים של לחזק את השריר כדי שזה יבריא לגמרי. טוב, זה היה כיף. תודה שהצטרפתם. ואם נהנתם, אני מקווה להביא עוד וידאו בקרוב. עד אז, ביי ביי.